קדימה. מה נבלת? לא נבלתי. הלו. מה קורה אחי? אני באמצע האוכל. נעלמת לי לגמרי. אני פה, איפה? אני בא לקחת אותך היום למסיבה ב-10. לא, מה יש? דפקת את הראש לגמרי, אה? תביא לך כוס מים, משהו? מה נסגר איתך? מה? אתה רוצה שאני אשאר איתך? לא. ברור לגמרי, אה? יהיה בסדר. גייגו? We'll be right back.
תביא לי פלסטר. אבל אתה תגיד לי, נכון? היה לכם מבצע שבוע? היה בסדר, לא בא לי לדבר על זה. וואי, מבצע מגן ברק היה מטורף, אז אני ראתה כמו... זה מבצע זה. בשלום הגליל, זה המבצע. די. אולי תאכלו קצת סלט, תאכלו גם משהו בריא. את כל המשקל של הגוף סחבנו על הגב. די. ראיתי היום את שירה. היא שאלה עליך. היא שאלה אם חזרת הביתה. יא תותח, שירה, אה? אשתוק, אידיוט. אפרופו אידיוט. פגשתי את עומר היום בכדורגל. הוא אמר שהתחרפנת. זה לא עניינך, תעזוב אותי. אני עייף. די, לפחות תסיים את האוכל. עזבי אותה. כשאני הייתי חוזר מהצבא, הייתי הולך לישון שבוע שלם רצוף. Pack and get dressed.